ועכשיו שיר סיום, פסימי לחלוטין, סף. אופטימי, אני אומר אופטימי. לא אני כתבתי, דני שכנר, אותו טיפוס שמקדוש ברוך הוא. ואני אומר שיש נחמה בזה שבסוף כל היקום יתכנס לחור שחור, ואני רואה בזה דווקא טוב. אז מה עשינו? איפה היינו? שלב הסיכומים? כמו שאמר קהלת, אז דני שכנר אמר אפס אפסים. אז אכלתי, גדלתי, עמלתי, נפלתי, אז מה? אז שאלתי, גאלתי, פעלתי, בעלתי, אז מה? אז מה אם עשיתי? אז מה אם ניסיתי? אז מה? מה מכל זה יישאר על פני האדמה? אז ישבתי, חשבתי, שבתי ושבתי, אז מה? אז רעבתי, גנבתי, אהבתי ורבתי, אז מה? אז מה אם עשיתי, אז מה אם כיסיתי, אז מה? הכל בסופו של דבר יעלה בדממה. אפס אפסים, הכל אפס. אפס עגול הוא הסיכום. סך הכל של הכל זה אפס. אחרי הכל אין כלום. אבל זה לא נגמר. אני ואתה מנסים לשנות העולם. שיחסים שחושבים ששומעים בקולם. אבל אפס אחד ועוד אפס אחד זה עדיין. וכששני הפסים מבינים מורידים את המים. נקודה מתפוצצת בזמן במרחב עקום. מאין יצא ולאין בסוף החזור. ואפס זה מה שיצא מאחור השחור. אפס אפסים, הכל אפס. אפס זה מוחלט, הוא הסיכום. נסכם את הכל ובסוף מה יצא לנו אפס. אין כלום בצע היקום.
עצרתי, קצרתי, עצרתי, אז... אז אמרתי, שמרתי, הימרתי, גמרתי, אז... אז מה אם הייתי, אז מה אם חייתי, אז מה קרה? אם הכל ייעלם, אז בעצם מה כל כך רע? לילה טוב! רגע!